חופש הביטוי, שהזכות להפגין ולמחות הם מנשמת אפה של הדמוקרטיה, ואנחנו נמצאים כאן כולנו כדי להגן על הדמוקרטיה במדינת ישראל. לדרוס, לרמוס, לחרב. זו ממשלה שבאה להרוס. ממשלה רעה! הם עשו את זה בחינוך, הם עושים את זה במערכת המשפטית, הם עושים את זה בכל אחד מהמשרדים שהם נכנסו אליהם. וכמו ילדים קטנים, אנחנו שומעים כולנו את המנטרה פעם אחר פעם: באנו למשול. אבל ככה לא מושלים, ככה דורסים וככה עושים. וזה לא מסתיים בזה. הממשלה הרעה הזו מוציאה הודעות נגד הציות לחוק, נגד המוסר, נגד הערכים. אני מוכרחה להודות שקשה לי לומר את זה, אבל זו ממשלה שדוגלת בעבריינות. רק אתמול אנחנו ראינו איך שר הביטחון יואב גלנט מקבל החלטה נכונה לאכוף את החוק, ואנחנו שומעים מהשרים הקיצוניים בממשלה שלו, כולל השר שאמון על אכיפת החוק, תוקפים אותו, כי החוק זר להם, פשוט זר להם. זה ראש ממשלה שכבר 3 ימים לא מפטר את שר הפנים ושר הבריאות, ופועל בניגוד להחלטת בית המשפט. זו בושה. מלבד מעצמם, מבחינתם העיקר לשלוט ושתישרף המדינה. חברים יקרים, אנחנו נמשיך להיות כאן בהמוננו, נשמיע את הקול שלנו ונפעל בכל הדרכים החוקיות והדמוקרטיות עד להחלפת הממשלה הרעה הזו.